גיא שאל אותי היום בחול המועד, יהודי אחד, שהוא בשידוכים, אבל הוא לא בחור צעיר, הוא לא בן 18, הוא בן 50, מחפש זיווג. יש לו סיפור שלם עם זיווגים, עניינים. בקיצור, השטחנית שהביאה לו את השידוך, היא אמרה לו, תראה, אתה חייב להתגלח לכבוד השידוך, לכבוד הפגישה. עכשיו אנחנו נמצאים בחול המועד, חול המועד אסור, לא מספרים, לא מתגלחים. יש היתר של הנודע ביהודה, בשעת הדחק, בכל מיני אופנים וזה, אבל להלכה לא מסתפרים בחול המועד. אז אסור להתגלח גם? לא מספרים ולא מתגלחים. לא מצד מוקצה, שזה מוקצה המכונה, תספורת או משהו, אלא מצד זה, הגמרא אומרת שאחד מהסיבות שלא מתגלחים במועד זה שלא ייכנס מנובל לרגל. כל השבוע הוא יעבוד, כל החיים הוא יעבוד, ויגידו, יהיה לי זמן להסתפר בחג, בחול המועד, שאני לא עובד. ואז הוא לא יסתפר, הוא לא ייכנס מנובל לרגל. זה הגמרא במועד קטן. אז הסיבה שאסרו חז"ל להסתפר ברגל זה שלא ייכנס מנוול לרגל, מנוול הכוונה עם שערות ארוכות. למה? כי כל השנה הוא עובד, אין לו זמן להסתפר. מתי יש לו זמן להסתפר? בכל המועד שהוא לא עובד. אז יגידו, אני לא אסתפר לפני החג, אני אסתפר במועד. אז בחג, ביום טוב הראשון, הוא יהיה כולו עם שערות. אז הוא רוצה להסתפר, אז הוא אמר לי, תראה, מה אתה אומר? ככה היא אמרה לי, וזה אמרתי לו, תקשיב, אם אתה מאמין שכשאדם שומר תורה ומצוות, שומר מצווה לא ידע רע, אז לא יצא לך מזה שום נזק. במיוחד שהדבר הנוסף הוא, שאם אתה הולך להיפגש עם אישה דתייה, אז היא יכולה להוריד את השידוך על עצם זה שאתה מסתפר בכל המועד, כי אתה לא דתי. היא דתייה, היא משומרת הלכה. לא ידעתי שאסור להסתדר בחול המועד. עכשיו, יש סיפור יפה. יש כאלה אולי יותר בגילוח, אבל לא עושים בחול המועד. יש סיפור של הרב פיינשטיין על דבר דומה לזה שהיה בספירת העומר. הגיע אליו איזה יהודי אחד שהזמינו אותו. הוא היה קבלן צבע, הזמינו אותו לעשות צביעה בבניינים בארצות הברית, אבל לפני הצביעה עשו ראיון עבודה, אם רוצים, והזמינו אותו בדיוק, זה יצא בימים של ספירת העומר. וזה היה עבודה בהיקף של מאות אלפי דולרים, עם מאות פועלים, זה לצבוע שם מאות דירות ומשרדים וכו' וכו'. אז הוא הלך לפגישה שם, אבל לפני הפגישה זה היה עם ספירת העומר, כולה היה עם קוצים, זקן כזה צמוד. עושים, לא מסודר, אז הוא שאל את הרב פיינשטיין, אמר לו, אם מותר לי להתגלח בספירת העומר בשביל העבודה, בשביל הפרנסה. אז הרב פיינשטיין אמר לו, מותר לך ולא כדאי לך, כי מי ששומר על ההלכה לא מפסיד אף פעם. אז הוא הקשיב להיתר ולא הקשיב להיצה של הרב פיינשטיין, ואמר לו, אין בעיה, אם הרב מתיר, אז אני עושה. אז הוא הלך להשתפר, הגיע כולו יפה, מגולח, רעות, מסודר, הכל בסדר, לפגישה היה שם איזה מנהל גוי, שהיה צריך לאשר שהוא ייקח את העבודה הזאת, ראיין אנשים, והמליצו עליו, כבר רצו לקחת אותו, רק הוא היה צריך לעבור את הראיון האחרון עם הגוי הזה, והגוי מדבר איתו קצת, ובסוף הוא אומר לו, לא. לא נראה לי, מצטער מאוד, אתה לא מתאים. אומר לו, אם אפשר לשאול למה? כי המליצו עליי ואמרו שאתה כבר רוצה ואתה התפעלת וכו' וכו'. אמר, אני אגיד לך את האמת, העניין הוא כזה, שאנחנו צריכים בשביל עבודה בהיקף כזה גדול בן אדם שהוא אמיתי, בן אדם שהוא נאמן, שאפשר לסמוך עליו. אנחנו אמרנו שמי שאפשר לסמוך עליו זה קודם כל בן אדם שהוא נאמן כלפי אלוקים. לכן רצינו דווקא מישהו יהודי אורתודוקסי. ואנחנו יודעים שבזמן הזה יש אצלכם חג, קוראים לו ספירת העומר.
שלא מסתפרים. אמרנו, אם אותו יהודי, הגוי הזה אומר לו, שומר על המסורת שלו, והוא נאמן כלפי אלוקים, ולא מסתפר בספירת העומר, אז ניקח אותו לעבודה. אבל אם אותו יהודי לא נאמן כלפי אלוקים, אז הוא לא יהיה נאמן כלפינו גם, אז לא לוקחים אותו. המון שנים, בגלל שהגויים היום, הם אפילו לא יודעים מה זה יהודים. זה תקופה, זה לפני הרב, בתקופה של הרב משה פיינשטיין. זה לא היה כל כך הרבה, זה 30 שנה, 40 שנה, ואותו מנהל גוי אמר, זה מה שאני החלטתי שככה יהיה. לא צריך שכל החברה תכיר את כל היהודים. אז הוא אמר, אם יש יהודי, שאני יכול לסמוך עליו, זה יהודי שהוא נאמן לאלוקיו, ברגע שזה שתית מהדרך, אז זה לא מתאים, כתוב, עשית עבודה, אבל הוא למד לקח גדול לחיים, שאף פעם מתורה ומצוות לא מפסידים, שומר מצווה לא ידע רע. אז זהו זה שאותו דבר אמרתי ליהודי הזה עם השידוך, אם זה השידוך שלך, בעזרת השם זה יהיה, זה לא יעלה ולא יוריד, והפוך, זה רק יכול להוריד, כיוון שאתה עושה נגד אין סייעתא דשמיא, נגד הלכה, נגד תורה, אפילו שאפשר, תהים, אולי, בדוחק, עניינים, לא כדאי. זה נקודה אחת. עכשיו, הנקודה הזאת בעצם היא גם קשורה מאוד לחג סוכות. למה? חג סוכות כתוב בספרים הקדושים. המיוחדות של חג הסוכות בספרים כתוב שזה בעצם, החג שמראה על אהבת השם. החג אחרי כיפור, אחרי ראש השנה, ראש השנה היה יום הדין, אחרי זה היה כיפור, שזה יום סליחה ומחילה, עכשיו מגיע החג של אהבת השם. מה מיוחד היה באהבת השם? אהבת השם זה היה שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל יותר ממה שהיה צריך. אנחנו יושבים בסוכה, הגמרא אומרת, זכר לענני כבוד, שאבותינו היו יצאו במדבר. עכשיו הקדוש ברוך הוא לא היה צריך לתת להם ענני כבוד. מן היה צריך לתת, והיה להם מה לאכול, זה מחלו מן. בעירה של מרים, זה השתייה, צריך לתת לשתות, אם לא. אבל ענני כבוד זה ספר, זה סטאז' שהם לא יצטרכו ללכת בהרים, ולא יהיה להם קשה ללכת, מיישר להם את הכל, ומסלק להם את כל המזיקים, ועמוד האש לפניהם יומם, ועמוד ביום או בלילה. אז הדבר הזה בעצם מראה על אהבת השם. וזה דבר מופלא, שהקדוש ברוך הוא זה שבעצם הנהיג אותם במשך כל הדרך. אז זכר לאותה אהבת השם אנחנו עושים. זה בעצם גם מתרץ את השאלה שהחידה שואל, למה אנחנו עושים רק זכר לענני כבוד? למה לא עושים זכר למן? עושה זכר לבעירה של מרים. אז התשובה, יש כמה תשובות בדבר, אבל התשובה שבעצם המן והמים, בסדר, זה נס, אבל זה היה הכרחי. אבל פה אנחנו עושים, מראים כמה אנחנו מעריכים את האהבה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו יותר ממה שהיה צריך. מזגן במדבר, אוויר טוב, עננים מכל הכיוונים, שזה דבר גדול. לכן החג של סוכות הוא חג של אהבה, של אהבת השם. ולכן יש רמז יפה, בראש השנה, עשינו תשליך, השלחנו את כל האבונות לים, נכון? בסוכות, מה אנחנו עושים? שמחת בית השואבה, הולכים ושואבים מים. את מה שואבים? את אותם אבונות שזרקנו, למה? כי עכשיו, בסוכות, אנחנו חוזרים בתשובה מאהבה, זה אהבת השם. ובכמה כתוב בגמרא, אדם שחוזר בתשובה מאהבה, מה כל העבירות שלו נהפכות? המצוות לזכויות, אנחנו רוצים אותם חזרה. אז לכן, בחג סוכות, הם היו הולכים שמחת בית השואבה, בשמחות וריקודים הולכים שואבים מים. מה יש לכם לשאוב מים? או, אתה זוכר מה שזרקנו שם? תביא חזרה את זה. זה נהפך לדולרים, זה נהפך ל... אז זה החג של אהבה. ויש רמז, הרב פינקוס היה אומר, שבהלכות סוכה, יש שתי דפנות, צריך שאדם יהיה לו שתי דפנות, שתיים כהלכתם, ושלישית אפילו טפח. זאת אומרת, אפילו טפח אחד, הדופן השלישית, ודופן ודופן, שתיים כהלכתם. אומר, אם נשים לב, זה צורה כשבן אדם מחבק את חבר שלו, הוא בא אליו מחבק אותו,
יש לו שתי דפנות כהלכתן ושלישית אפילו טפח. ככה מחבקים. זאת אומרת, זה בדיוק האהבה שהקדוש ברוך הוא בא לראות, ובזוהר הקדוש כתוב שהשכינה נמצאת בסוכה. הקדוש ברוך הוא נמצא שם, בתפילה דמאמנותא. בצל האמונה. נמצא בתוך הסוכה. זה דבר גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא אין לו איפה להיות. אתה מבין, בן אדם יש לו בית במיליון דולר, הקדוש ברוך הוא יש סיכוי שהוא לא יבוא אליו. הוא בונה סוכה ב-100 דולר, הקדוש ברוך הוא אצלו. איפה הפונקציה? איפה המדד? אלא הסוכה היא בעצם מראה את אהבת השם, שאהבת השם הייתה לעם ישראל, והוא נתן לנו סטאז' במדבר. עשה לנו איזה קורס, שהקורס הזה הפך אותנו לבנים המיוחדים שלו, שהולכים לקבל את התורה, והחידוש הזה היה לפני מתן תורה. קודם איך שהם יצאו. ויש איזה סיפור משעשע, משפרים שאחד מהנשיאים של ארצות הברית, אתה יכול להלביש את זה על מי שאתה רוצה, יום אחד ככה קיבל איזה ג'ננה. למה? אף פעם מהתחילה של הקדנציה שלו, 10 שנים זה שם, לא? 5 שנים, כמה זה? מקסימום 8 שנים. 8 שנים. מתחילת הקדנציה שלו, אף פעם הוא לא נהג ברכב. תמיד מציעים אותו, או במטוסים, או במסוק. הוא כבר הרבה זמן לא נהג. הוא אמר לנהג שלו, חביבי, יש לנו נסיעה עכשיו של שעה, אני נוהג. הוא יגיד לו, לא. טוב. 8 שנים הבן אדם לא נהג, ואם זה קדנציה רצופה, שתי קדנציות רצופות, כמו שקרה בזמנים האחרונים, 16 שנה, בלי הגה. והוא היה אוהב לנהוג. תפס את ההגה, היה לו מכונית, משהו מיוחד, לוחץ על הדוושה ומתחיל לנסוע בכבישים לדהור. דוהר, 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 דוהר בכבישים, דוהר בכבישים, משתולל. יש דיווח במשטרה. יש איזה רכב סטרד, משתולל. אנשים מנסים לעצור אותו, והוא הולך, והוא מתלהב. נוסע, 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 ימינה, שמאלה, חותך, פעם, משתגע, 16 שנה לא נגע ברכב. כל ההשלהבות שלו מוציא. טוב. גמר להוציא את ההתלהבות שלו, בינתיים אחריו יש ניידות, משטרות, מנסים לתפוס אותו, הוא עוצר ליד המקום שהם היו צריכים להגיע, יורד איזה שוטר, רץ אליו ישר עם אקדח שלוף, מי זה? הוא פותח את החלון, מחייך, השוטר בקשר אומר לכל הניידות, תקשיבו, אני לא יודע מי זה, אבל רק תדעו שאותו אדם שנמצא ברכב, הנהג שלו זה נשיא ארצות הברית. הדבר הזה בעצם זה משל למה שהיה בעצם ביציאת מצרים. מי היה הנהג שלנו? מי זה שלקח את עם ישראל? מי זה שהוליך את עם ישראל? מי זה שהיה לפניהם עמוד האש בלילה ועמוד הענן ביום? מי זה? בורא עולם. אם אתה מבין מי זה הנהג, אתה מבין מי זה, את מי הוא סוחב. כמה המעלה הגדולה של עם ישראל. וזכר לאותה אהבה, זכר לאותה אהבה שבורא עולם הראה לעם ישראל. הוא הראה לעם ישראל את האהבה הזאת בצורה מעל ומעבר. עד כדי כך שכתוב שכשהמצרים היו זורקים חיצים, זורקים חיצים על העם ישראל, אז עמוד הענן היה סופג את זה. אז אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? לאבא ובן. זורקים אבן על הבן, האבא מכניס את הגוף שלו מתחת. כדי שהאבא יקבל את הפגיעה ולא הבן. אז הקדוש ברוך הוא היה סופג את הכל. אבל האהבה הזאת אז הייתה לעם ישראל אהבה גדולה, כיוון שעם ישראל בא והאמין לצאת מארץ מצרים למדבר הגדול והנורא. אז הקדוש ברוך הוא החזיר לו כנגד זה אהבה. וככה אומר הכתוב בירמיהו, פרק ב' פסוק ב', הלוך וקראת באוזני ירושלים. זאת אומרת, ירמיהו אחרי יותר מאלף שנה, אחרי שהם נכנסו לארץ ובנו את הבית, בא ירמיהו ומתנבא בשם השם, הלוך וקראת באוזני ירושלים למור, בתקופה הזאת שכבר נחרב בית המקדש, שם ישראל כבר לא כל כך היו הולכים ועושים רצונו של מקום, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך,
לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אני זוכר לכם את האהבה, את האהבה שאתם... את האהבה שהייתה ביציאת מצרים. עכשיו האהבה הזאת בעצם הייתה גם מצד עם ישראל, שירות המסירות נפש שהם יוצאים עם הילדים שלהם למדבר, וגם מצד הקדוש ברוך הוא. ואומר הקדוש ברוך הוא, אני זוכר את האהבה הזאת שלכם, אפילו אחרי המון דורות, המון שנים, שאתם כבר לא שעושים רצונו של מקום. וכשמגיע חג סוכות, אנחנו נזכרים באהבה הזאת. אנחנו נזכרים בדבר, בהקרבה הגדולה הזאת שבורא עולם שהוציא אותנו ממצרים, ולכן אנחנו שמחים ומאושרים, וזה הציווי הגדול דווקא בחג סוכות, דווקא בחג סוכות, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. כי לכאורה בחג הזה, איך אפשר לתמוח? יש אנשים שהסוכה שלהם רחוקה, הסוכה שלהם רחוקה מהבית. הם צריכים לרדת 7 קומות בשביל לשבת בסוכה. תחשוב שהוא שכח את המלח, כן, נושא המוציא, שכח את המלח. צריך לעלות 7 קומות ולרדת. הוא מתחרט על הרגע. הוא צריך לישון בסוכה, מגיעים אליו חתולים וג'וקים ושאר דברים לא נעימים. אבל אין מה לעשות, הוא עושה את המצווה. ועם כל זה מה אומרים לו? ושמחת בחגיך. הוא אומר לך איזה בחייך ושמחת. איפה אני יושב? תסתכל איזה, איזה מקום אני יושב. כמו בשבטים האפריקאים, עם קנה סוף מלמעלה. אני לא בבית שלי. בפסח תגיד לי ושמחת בחגיך וכיף. בשבועות, עוגות גבינה, בכיף. פינוקים, אוכל טוב, ישנים בבית, מזרון, כזה עובי. עם המזרון שלו אתה יכול לבד לעשות סוכה. כזה עובי. אבל הדבר הזה בעצם מלמד אותנו שדווקא בחג הסוכות אנחנו צריכים לשמוח. למה? כי אז מתגלה אהבת השם. וכשבן אדם יודע שבורא העולם אוהב אותו, ושאבא שלו שבשמיים אוהב אותו, ובעצם בשבילו הוא יעשה הכל, כי כשאוהבים מישהו, האהבה מקלקלת את השורה. אז הבן אדם צריך להיות שמח. ומי היה עושה את שמחת בית השואבה בחג הזה? הגמרא בפרק החליל, פרק 5 במסכת סוכה, מביאה שגדולי התנאים, גדולי התנאים, היו באים והיו עושים להטוטים, כמו קרקס. רבן גמליאל היה עושה פעלולים עם 8 לפידים של אש. רבן גמליאל כל השנה יושב, לומד, לא זז מהגמרא. פתאום פה מגיע פעלולים, 7, 8 לפידים של אש. ושמחה וששון בבית המקדש, והזקנים היו שרים והצעירים וכולם היו בשמחה. ויש על זה תיאור יפה מאוד בגמרא בפרק 5 במסכת סוכה. ממה אתה מתלהב רבן גמליאל? מה יש לך? אתה בא, עושה לפידים, אש? התשובה, כמה שהאדם יותר גדול, הוא מבין ומרגיש את האהבה שבורא העולם אוהב אותו. ובמילא השמחה היא כפולה. והשמחה היא בלי גבול, כי האהבה היא גם בלי גבול. ואם בן אדם... מה באופן רגיל עכשיו? הציווי הוא לתמוח, ושמחת בחגיך. לעשות כל תצקה שאפשר. אפילו אם אתה, מה שישמח אותך זה לקחת 8 לפידים ולנסות לעשות ככה, עדיף שלא תעשה את זה בבית, כן? אבל אפילו זה מצאנו בגמרא שצריך לעשות, שעושים את זה בבית המקדש. אז בעצם השמחה של עם ישראל בחג הזה של פסח, של סוכות, היא למעלה מכל הבנה, כי היא לא שמחה הגיונית. זה לא שנותנים לך מסעדה טובה וטיול טוב, מוצאים אותך בחום, מוצאים אותך לא תמיד בזמן נעים, לא תמיד במסתדר, לא תמיד כיף. ועל זה אומרת התורה, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח. מה זה והיית אך שמח? רק תהיה בשמחה. וזה מה שמובא בשם גורי רבנו האריזל, שאדם שבשמחה כל חג הסוכות, מובטח לו שלא יהיה שום דבר שמעציב אותו כל השנה. ושיהיה בשמחה כל השנה. זה אומר שלא יהיה לו הפסד כספי, שאף אחד לא ימות, שאף אחד לא יחלה, שאף אחד לא יהיה לו צרות, שלא יהיה שום דבר, שום בעיה. למה? מה הוא בסך הכל? הוא היה מבסוט 7 ימים, מה? בשביל זה אתה נותן לו כל כך בברכות? מה הוא עשה? מה התשובה? כי אם הוא שמח בלי הפסקה, סימן שהוא הבין
את אהבת השם, כמה מגיע האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. ואם הוא הבין את הדבר הזה, אז אוטומטית הוא השפיע על עצמו גם אהבה. וכשהקדוש ברוך הוא אוהב את הבן אדם, הוא נותן לו רק טוב. זה בעצם דבר גדול, שאם אנשים היו מתבוננים בדבר הזה, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, אי אפשר להבין. יש בשם הבעל שם טוב איזה משפט. הוא אמר, הלוואי ואני אוהב את הצדיק הכי גדול, כמו שבורא עולם אוהב את הרשע הכי גדול. אבל לא רשע שעושה יודע ומורד חלילה. זה הלא מסנאיך השם אשנא. יש בן אדם עושה עבירות. כן, הוא לא יודע. הוא 20 שנה מגיע אליו בכנסת, קורא בתורה, אבל נוסע בשבת. הוא נמצא עם גויה, והוא לא יודע, כי אף אחד לא מאיר לו. אבל הדבר הזה בעצם מלמד אותנו גם כמה אנחנו אוהבים את השם. כמה אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא. Okay. כשאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אם אתה רואה מישהו שעושה משהו נגדו, מה אתה עושה? אתה מוכה בו. אתה... ואם יש סיכוי שהוא יביא לך מכות? עד שיביא לך מכות. ואם אתה מפחד? זה לא מקום נחמד? זה ציווי השם. ואם אתה לא מכיר אותו, ואתה יודע שהוא יהודי? כן. חייב? מוכיח אותו? צריך. לא, עכשיו אתה יוצא לכנסת, ועוד מי שיוצא איתך לכנסת, ואתה רואה שהוא הולך לנהוג. עכשיו. אם אתה חושב שאפשר יהיה להציל במשהו, כדאי לומר. כשבן אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא מוכן להקריב בשבילו. שמעתי אתמול סיפור, הייתי באיזה שמחה באיזה שאיבה, הזמינים אותי לדרוש שם. לפני היה עוד איזה בחור צעיר, בעל תשובה, שגם מתקרב, הוא קם וסיפר סיפור. יש לו איזה מישהו שהוא מכיר, שהבחור הזה נמצא ברמת אביב ג' בתל אביב. רמת אביב ג' בתל אביב, מקום של אריסטוקרטים, מיליונרים, אין להם שום קשר לדת, לא רוצים קשר לדת, לא רוצים יהדות, לא רוצים כלום. אחד מהמשפחות שמה, יש להם בן יחיד. הבן הזה התקרב ליהדות, הכיר איזה תלמיד חכם מבני ברק, ופשוט התחיל לחזור בתשובה. אבל הוא ידע שההורים שלו בשבילהם זה אסון. אם הוא היה מת, או נהרג באיזה תאונה, הם לא היו מצטערים. כמו שהם היו מגלים שהוא חוזר בתשובה, לכן הוא החליט להסתיר את זה. אבל יום אחד אבא שלו נכנס לבית, לחדר שלו, פתח את המגירה, וגילה שם כיפה. כשאבא שלו ראה את זה, קיבל ג'ננה. התעצבן, אמר לו, תקשיב, אתה עכשיו חודש, לא יוצא מהבית. נעל אותו בבית שלו חודש, נעל אותו. בית כלא, נעל אותו. בחור גדול, לא תגיד קטן. אתה לא יוצא. אתה הולך שוב את הוריים, אתה לא יוצא. חודש שלם הבן אדם לא יוצא מהבית. אחרי חודש, אומר לאבא של אבא, אני רוצה ללכת לים, תן לי לנפוש אותך. או, לים בסדר, אין בעיה. אבל אני מכיר אותך, אתה הולך לים, אחר כך אתה הולך לבני ברק. מכיר אותך. אומר, לא, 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 אבא, אני הולך לים. אומר לו, בסדר, אם אתה רוצה ללכת לים, תוריד את הבגדים, תשים חליפת צלילה, בגד ים, קח גלשן, רק אחר אתה יוצא מהבית. נעלי בית אצבע, ככה אתה לא תלך לבני ברק. בלי כיפה. אין בעיה. שם בגד ים, צמוד כזה, אתה יודע, של הגלשנים, גלשן, הכל, לקח. יצא מהבית. לאן הלך? בני ברק. מתל אביב עד בני ברק ברגל. וואו.
אבא שלו לא נתן לו שקל, אמר לו אין כלום, אתה הולך לים? הים פה קרוב. הלך לבני ברק ברגל, שעות, בחום, עם הגלשן, בגד ים. נכנס לבני ברק, כולם שם חסידים, כולם כיפות, כולם ציציות, כולם שריימלים, כולם מבריחים. פתאום רואים בן אדם, באמצע בני ברק, בגד ים, גלשן, וואו, וואו, וואו. מה אתה עושה פה? מה? והוא מסכן, הוא לא איך. מגיע לבית של הרב שלו, דופק בדלת. אשתו פותחת, אשתו של הרב. רואה בן אדם, נבהל, בלי כיפה, בגד ים, גלשן. את מי אתה צריך? הרב נמצא. מה אתה צריך את הרב? הרב לא הולך לגלוש. לא, לא, אני צריך את הרב. הרב מגיע, מה קרה לך? סיפר לו את הכל. הרב כל כך התרגש, התחיל לבכות. אמר לו, עכשיו ככה אנחנו הולכים לרב שטיינמן. אמר לו, הרב, כבר מספיק לקחתי פדיחות כל הדרך. אמר לו, ככה אנחנו הולכים לרב שטיינמן. שם לו כיפה, אמר לו, בואי איתי לרב שטיינמן. רב שטיינמן, גדול הדור, מעל גיל 100, הכניס אותם. רב, תן חכם מוכר בבני ברק, וגלשן לידו. חילוני, רמת אביב ג' אבל שעשה מסירות נפש. הרב שטיינמן שמע את זה, אמר לו, תקשיב. כשהלכת מתל אביב עד בני ברק בחום, אימים, עם הגלשן עם הכל, בשביל לבוא ולדבק בתורה ולשמוע תורה ולבוא לפגוש את הרב שלך, ביטלת מעל עם ישראל גזרות קשות שאין לך מושג. ותראה מהיום איך שהכל ייפתח, הכל יסתדר. גם לך, גם להכל. הדבר הזה בעצם, כשבן אדם יש לו מסירות נפש, הוא מראה כמה הוא אוהב את השם. כשאתה מראה כמה אתה אוהב את השם, אז השם מחזיר אהבה והכל מסתדר. הכל מצליח, הכל נפתח. אז זה כנגד, זה עשה אלוקים. יש מקומות שחלילה אתה שומע שאנשים לא כל כך הולכים בדרך השם. אבל מנגד תראה מה זה. בחור צעיר הולך עם גלשן, בבני ברק, אתה יודע איזה מסירות נפש צריך להיות? פלא שהוא לא קיבל מכות. יש אנשים שחושבים שבא להתגרות בהם. אבל זה מסירות נפש. בן אדם עושה מסירות נפש, הקדוש ברוך הוא איתו. מה קרה בסוף? לסיפורים שסיפרת קצת, צריך לשמוח. אז בחג הזה צריך כל כך לשמוח על הקדוש ברוך הוא שאוהב את עם ישראל, שאנחנו אוהבים אותו, שעושים את רצונו, ולהמשיך הלאה והלאה לזכות את הרבים ולהראות כמה אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא וכמה אנחנו אוהבים אותו ועושים את רצונו. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו לעשות כאלה וכאלה, הדיו תורה לאדירה, אמן ואמן. בזמן שם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. קהילה ספרדית גדולה. כן.